לכולם, היום אני עם חברה שלי משי באתגר העיר. יאללה, תביא. אוקיי, זה הרגע שלי, אוקיי? זה. יאללה. ואני בוחרת שהוא הרעיון. אוקיי, בסדר, בואי. יאללה. הוא לא רעיון. מה זה? איך הדבר הזה הגיע לפה? לא. טוב. מישהו גילה את הצינורות שלי. לא. אני חייבת להיפטר מהם. מישהו בפה, אני לא יכולה לאכול. אחרי שקיבלנו הצצה אל תוך הראש של גברת בלום, כדאי שנצא משם. זה לא מקום נעים במיוחד. אני באמת מתפלאת עליכם, אבל ראינו שום צינורות. אני לא יודעת מה ראיתם, אבל אין שום צינורות לא ראינו. היא ככל הנראה הסירה אותם. תקשיבו לי עכשיו שניכם. גם אני לא מכבדת במיוחד את גברת בלום ותמיד חשדתי בה. אבל ארתור ג'רום זה ראינו! שאסור לפטר את גברת בלום בגלל מה שקרה באגם הסגול. אם אתם לא סומכים עליי, אז... טוב, עכשיו אנחנו עושות את זה הפוך. הפעם היא מסתובבת ראשונה. יאללה. יפה. נזכרתי. רגע. אלנה. מה שאני רואה אותך בציצה, יו. גברת בלום, זה רובי. זה. לך מפה. אני צריך לדבר איתה. לא מעוניינת. סבבי. לא אכפת לי. זה בקשר לאגם סגול. זה הרעיון שלי. יאלוש. מעולה. מה אתה יודע על האגם הסגול? הכל. הכל. כן, איך אתה יודע? גיליתי. אתה יודע מה שעשיתי? רגע, מה? ובגלל זה? זה באתי לדבר איתך. הוא היה כאן? הוא היה כאן. אז הוא מה לא. שעשית. אז אתה יודע על האקדח? כן, האקדח. האקדח. זה הרעיון. כן, האקדח היה. אתה יודע גם על זה היה הרעיון שלך? כן, המפרצת. רגע, מה? זאת כן. עם השלושה ראשים? שנצחה בתוך האגם. ביי.